זה הקרע מה... כל הכבוד איתי. מה? אמיר, אנחנו במצב טוב. אני מציע לך לעלות את החזרים לדבר עם... אבל לא צילמת אותי שימה, אני אראה שצלם אותי. לא, ברור. אני חשבתי איפה שאני מצליח לדבר בתוך החזרים, ושם נסה לדבר איתי, אקבל ממני אגרוף. אתה מתחיל מזה שמי חשב שיעלה את החזירים? אתה מתחיל יותר מוקדם. רוצים עוד פעם? כל מתועד. יאללה. עכשיו לבית השוויצרי. נכון. שמעון, אתה יכול לרדת לבד. זה לא פייר, לא מצלמים את הראשונים, שמעון. הנה, עכשיו למדת משהו.